אוקיי, חברים, זה מייק אמפטי, ועם די.איי.וואי, או מדע ואומנות, כמו שאני קוראת לזה, למרות שזה יותר אומנות, פחות מדע, אבל כן. בעצם משהו שרציתי לעשות, אני אוהבת את הגלילים האלה, אבל יש לי פרויקטים שאני רוצה לעשות, ואני לא מגיעה להמון פרויקטים שלי, אבל יא, דפנטלי, אני רוצה לעשות איזה מתקן לטלפון, אפילו עם הכיסוי, אני לא אוהבת כל פעם להוריד את הכיסוי, לשים את הכיסוי, אז ראיתי הרבה שעושים את זה מגלילים של נייר טואלט, אבל זה קטן ופחות חזק לפי דעתי, אז זללתי את הצ'יפס הזה בזמנו ושמרתי את הקופסה, אני תמיד שומרת דברים מוזרים, לאולי יום אחד, ודרך אגב גם אתמול מצאתי משהו מדהים שזרקו, אני לא אומר שזרקו את זה, פשוט משהו מסרוכית עם מתכת, שולחן יפה, ואספתי אותו וקישטתי אותו והוא הפך להיות אחלה פינה. anyways, אז אנחנו עושים, חותכים, עוטפים, איך שמים לו רגליים עם דבק חם, איך אנחנו עוטפים אותו. השאלה שלי היחידה, האם אני קודם עוטפת ואז חותכת, או עכשיו אני חותכת ואחר כך עוטפת. נראה לי שזה גודל טוב, אנחנו נחתוך פה, אפילו אפשר קצת להקטין, אנחנו לא רוצים נורא נורא גדול. אוקיי, אני אסמן פה. שוב, כל מה שקשור לסכינים, חבר'ה, בבקשה, עזרה של ההורים. אופסה. אוקיי, עכשיו נעשה עוד פעם בדיקה. אני לא רוצה שזה יהיה קשה מדי, או מעולה. אחר כך, בשביל שזה לא יזוז, דרך אגב, אני שמה, עושה רגליים עם דבק חם, אוקיי? עכשיו אני עוטפת את זה. פשוט עוטפת. אם רוצים להתחיל לדייק יותר טיפ-טיפלה, אני לוקחת מספריים. שוב, אני עושה את זה ספונטני, בלי סרגלים, בלי כלום, ככה בכיף, לא להתחיל להשתגע. לוקח טיפה ו... מנסה פחות או יותר משהו פה, כאן יצא נמוך. התחילה קצת ליישר את זה, הבעיה זה כאן אני רואה. אוקיי, סבבה, סבבה. אוקיי, לא יראו את זה. מעולה, למה חתכתי קודם? יהיה לי הרבה יותר קל לעטוף, לחתוך אחר כך עם הדבק ששמתי, וזה יצא בדיוק. בחרתי את שתי הצבעים האלה. אתמול הייתי במקסטוק, לאחרונה עשיתי, הייתי הרבה במקסטוק. יש לי כמה וידאוים שאני רוצה להראות לכם גם מה קניתי, ועוד כל מיני דברים. אני בתקופה, אני אומרת את זה הרבה, אבל אני באמת, בתקופה קצת לחוצה מאוד. עם עומס מטורף מכל הבחינות, אפילו לא, אני לא מגיעה כמעט כבר לנקסוס, כאילו יוצא לי פעם ב... לא כמו פעם, אבל יהיה בסדר, נעבור את התקופה הזאת. בפסח יש כנס, יש כמה כנסים. אוקיי, מה שאני עושה עכשיו, אני אעשה ככה, אפילו קצת יצא החוצה, בכוונה אני יוצאת החוצה, וזה יעטוף את זה יפה, ועוטפת את הפסק פה. יפה מאוד. למה עשיתי את זה קצת יותר גדול? עכשיו אני חותכת הרבה קטנים, בשביל להכניס לבפנים, שיהיה יפה ולא יראו את כל העניינים. יופי, לוקחת את זה ו... רגע.
אחת, רגע, קצת נתפס. שתיים, שלוש, ארבע. פשוט זה יצא בצורה יפה ועגולה. יש לי הרבה סרטונים שכבר צילמתי באמת ממזמן, אבל אני מחכה איתם מכל מיני סיבות. כי אני רוצה קצת לחזור לאומנות, אז מדי פעם, אז לוקח לי זמן עד שאני עושה משהו. אוקיי? צד אחד עשיתי, מהמם. אפשר לקחת אחד כזה. אפשר אותו צבע, איך שבא לכם לעטוף את ה... עכשיו, מה שאפשר לעשות זה לעשות ככה ואז אני אחתוך ואכניס, או גם פה יש דרך אגב, אז תראי מה אני אעשה את זה. רציתי לעשות משהו ואני אעשה משהו אחר. אוקיי, אני שמה פה. בסדר. לאט, מותחת יפה. בכוונה עשיתי שזה נכנס לבפנים. עכשיו גם זה ייכנס עוד שנייה. טוב, אני אעשה פה ככה. נכנס לבפנים וזה נכנס לבפנים. אחר כך אם רוצים לחזק את הבפנים אפשר. יופי, אפילו לא הייתי צריכה לעשות את מה שחשבתי שאני רוצה לעשות. אני עולה על זה קצת. אפילו עכשיו אני אוכל לעשות את זה, זה לא בעיה. אני לוקחת את זה, שמה. פה. אוקיי, סוף סוף זה נהיה חם, אני צריך לדעת לקצר את החלק הזה. אני לוקחת את זה, אני יכולה לעשות מה שעשיתי דרך אגב למחשב שלי, עיגול פשוט מזה, עיגול פשוט מזה, ולאט לאט להגדיל את זה ולהפוך לעשות מהם רגליים. עכשיו, אבל אני יכולה גם לקחת את הסרוכיות האלה שאפשר למצוא אותן בכל מיני מקומות, לשים פה רגל ולשים פה רגל. במקרה שלי זה שקוף, אבל ממש לא חייב. נחכה קצת שיתייבש. בכוונה אני עושה את זה עם טיפה שיפוע. אוקיי. עכשיו, בינתיים גם, שזה עושה, לקחתי מין משהו שהיה לי כבר המון זמן, עוד מתקופה, מפורים של פעם, לכל מיני כאלה, כמו קשת כזאת, עם גומי חתכתי את זה, ואפשר לגמרי לקשט, ולעשות עם זה כל מיני רעיונות. אפשר אפילו להתחיל מפה, אני קצת אשים דבק חם קודם, ידביק את החלק הראשון, צמוד צמוד. אפשר לעשות אבנים, נצנצים, כל מיני רעיונות. אוקיי? כל פעם קצת. הרגליים כבר נהיו לי. אני לוקח את הטלפון, שמה. אתם כרגע זה מתגלגל, ואני רוצה לראות איפה זה כבר לא התגלגל. אז אני סימנתי פה. אני לוקח את הטוש.
ממש אחד מול השני. ועושה. ושמה עיגול. ושמה עוד עיגול. שוב, אפשר לעשות המון רעיונות לרגליים. אפשר אפילו רק מהדרך. אוקיי חברים, זהו, זה מוכן. שוב, עשיתי את זה יחסית מהיר, בכוונה לא רציתי להתעכב, לא להפוך את זה לארוך, כי אני יכולה לעבוד על זה שעות ולדייק, אבל בשביל הרעיון וההדגשה, עשיתי את זה טיפה מהר. פה ושם יש טעויות קטנות, אבל ממש לא מפריע לי כרגע. אבל זה הרעיון, חמוד וכיף, עם כל מיני דברים שיש לכם בבית, הכי הכי פשוטים. לוקחים את זה, שמים את הטלפון, כולל הכיסוי שלו במקרה שלי, ויש לי מעמד כיפי. ואז כל פעם שאני אחפש את הטלפון, אני לא צריכה לחפש את הטלפון. עכשיו, זה לא לגמרי יושב עד הסוף של זה, זה קצת יצא, אבל זה בטח לא מתנדנד. יש לזה מעצור, אז זה מין נדנדת פלאפון. שוב, אפשר לעשות כאן חור, או שאני אוכל להכניס את ה... בגלל שזה באוויר, להכניס את החוט גם, אם בא לי, או סתם שזה יישען, ואני אמצא את הטלפון שאני אצטרך אותו. אז זהו, חברים, קווה שאהבתם. תגידו לי מה אתם חושבים. פשוט וקל, ממש. ואקססוריז ישנים, כמו זה, יכול להיות פשוט אחלה לאומנות. לפעמים אני מוצא את הקשקושים האלה בשקל, בשוק, בכל מקומות, שעריות של פורים, וכו' וכו'. ויש לי טלפון על הבוקר. ביי ביי, מייקי אמתי.